שלום לכם צופים יקרים, שמי כפיר דודוביץ', מעתה ומדי שבועיים אני הולך ללמד אתכם כיצד להפתיע את בן או את בת הזוג שלכם בארוחות רומנטיות בטבע. גם אם אתם לא כאלה בשלנים גדולים, עדיין תוכלו להפתיע. הרעיון של הפינה הוא שאנחנו נכין את מרכיבי המנה בבית ונמצא עם זה לשטח ונרכיב את המנה בסך הכל על ידי מנגל או גזייה. אז בואו נצא לדרך עם המתכון הראשון. לוקחים סיר, שמים בו 6 סלקים. ניתן להוסיף לסיר הסלק כרבע כוס חומץ, זה עוזר לקילוף הסלק לאחר מכן. לאחר כשעתיים אנחנו בודקים אם הסלק רך, ואם כן, אנחנו מוצאים אותו מהסיר, מקלפים אותו, וזו התוצאה שמתקבלת. השלב הבא, אנחנו ניקח פלפלים קטנים מתוקים, ואנחנו נתגן אותם ונשים אותם בשקית ניילון, שיהיה נוח לאחר מכן לקלף אותם. חלק מהסלק אנחנו חותכים לרבעים, וחלק מהסלק אנחנו טוחנים במעבד מזון. כשעובדים עם סלק, מומלץ מאוד לעבוד עם כפפות שלא ללחך את הידיים. מוסיפים מעט חמאה. מוסיפים 3 שיני שום. מוסיפים בערך ככוס יין אדום. חשוב מאוד מאוד לוודא שהסלק טחון היטב היטב, שלא יישארו גרגירים. בנוסף, אנחנו ניקח פילה סלמון טרי, איכותי ונקי, נשים אותו בקופסה עם בת סופג, וגם אותו אנחנו ניקח לשטח. נשארו לנו עוד 2 סלקים, נחתוך לפלחים וניקח אותם לשטח. נקרע את השקית ונקלף את הפלפלים. מנקים את הפלפלים מזרעים ומקלפים. את הפלפלים המטוגנים והמקולפים לחתוך לרצועות דקות. אנחנו נכניס את הצדנית. פלפלים כלואים חתוכים לרצועות, סלקים חתוכים לפלחים, פילה סלמון טרי ואיכותי, את מחית הסלק שעשינו, מעט חמאה, שקית של הרמונים כלואים, יין אדום, מלח פלפל, ואת כלי ההגשה. ובכן צופים יקרים, הגענו לחלק השני של התוכנית, והנה אנחנו נמצאים פה בעלייה למשטרת מחוז ש"י. יש תצפית ונוף מאוד מאוד יפה, אינכם מוזמנים לבלות פה ארוחה רומנטית. אנחנו נצרוב את דג הסלמון היטב במחבת. במחבת לוהט נכניס את נתחי פילה הסלמון. נוסיף מעט מלח פלפל. נהפוך את הדגים. ונחסה למספר דקות. בערך כ-2 דקות. לאחר שהם מעט צרובים, נוציא אותם לצלחת נקייה. נוסיף למחבת את מחית הסלק שהכנו. נוסיף מעט יין אדום, מעט מים, נערבב,
נוסיף את הסלקים שחתכנו לרבעים. נוסיף למחבת את שקית ההרמונים שקנינו. אפשר מעט לגרוס אותם ביד. נחזיר את נתחי הסלמון למחבת, אל הרוטב. נכסה את הסיר לכ-10 דקות. זה מאוד תלוי בעובי הסלמון. אני בחרתי נתחים שהם יחסית דקים, לכן זמן הבישול שלי הוא די קצר, הוא בין 5-6 דקות. יש נתחים הם יותר רבים, זמן הבישול שלהם יהיה בערך כ-10 דקות. המנה שלנו מוכנה. כדי שיהיה לנו רוטב יפה, אחיד ומגובש, אנחנו נוסיף אליו עוד מעט חמאה. ניתן להוסיף לקישוט נבטי חמניה. כל הנבטים לפני קישוט מומלץ לשים אותם במים עם קוביות קרח. הצבע נשמר יפה. ובואו ניגש לארוחה רומנטית. שיהיה לכם בתיאבון.